טוב, פטריוטים, שלום וערב טוב לכם. היום אני כאן, במקום ינון מגל, מבטיחה לכם שיהיה מצחיק לא פחות ומעניין לא פחות, ובואו נאמר ערב טוב לפנליסטים שלנו הערב, לימיני, צבי טסלר, עורך חוץ. ערב טוב, ערב צח, מה קורה לי טל? אני בסדר גמור, מה שלומך? נושם את היום הזה. יום בלי הצהרה של נתניהו. כן, ערב טוב לחברת הכנסת לשעבר, עידית סילמן. ערב טוב, ערב טוב. אולי לשעתיד, אני בטוחה שאת במתח, מה קורה? יהיה חוק נורווגי, לא יהיה חוק נורווגי. דווקא אני לא במתח, אבל אני במתח ממה שיהיה כאן במדינה ביום שאחרי, זה כן. ביום שאחרי, וגם מה יהיה איתך, זה גם מעניין. איתי כבר טוב. ויש לנו פנליסט חדש כאן בפטריוטים, ביני אשכנזי, כתב משפט, דה מרקר, ברוך הבא אלינו. ברוכים הנמצאים, מה נשמע? איך זה להיות בגובה הראיות? בוא נראה. ראינו כבר את החולצה שלך, למי שפספס. יש יותר גרועות מאלה, כן? כן. אנחנו נתייחס לזה בהמשך. סבבה. יאללה, אנחנו מתחילים. הרגע הזה, שבו אנחנו עומדים להצביע על ריסוק חוקי היסוד של מדינת ישראל, לא קורה בחלל ריק. במשך 3 שנים, מאז שנפתחו החקירות נגדו, ראש הממשלה מנהל מערכה נגד שלטון החוק בישראל. הוא, שדרני הרדיו שלו, העיתונאים שלו, השרים והח"כים שלו, מסבירים לנו כבר 3 שנים שאסור לסמוך על הדמוקרטיה. לא הוא חשוד, כל המוסדות הבסיסיים של הדמוקרטיה הם החשודים. כן, זה חלק ממה שהיה היום, אותו דיון ארוך בכנסת שהתחיל אתמול, מנסים לאשר את חוק הרוטציה, את הסכם הרוטציה למעשה. כנראה הדיונים יימשכו עד השעות הקטנות של הלילה, לאן זה הולך? טוב, קודם כל, אני כבר קיבלתי תפקיד על ידי יאיר לפיד, אני העיתונאי של ראש הממשלה נתניהו, כנראה הוא מתכוון אלינו, אולי לאחרים, על ראש הגנב ברקובה. טוב, קודם כל זה יום משמח שיאיר לפיד בכנסת, זה לא קורה כל יום, זה נורא מאוד נדיר. לפעמים זה בהפגנות, כאילו. נמצא במליאה, נואם, מקשיב, ובאמת יום חשוב. שפו, יום חג. יום של בזבוז זמן, של ירידה לרמות, לדיוטות מאוד נמוכות של האופוזיציה. בסדר, יאיר לפיד הולך להתרגל, לשבת על האופוזיציה. השאלה הגדולה, אם באמת יהיה ממשלה או לא, הערב עוד... אתה אומר שזה יום מבוזבז כי ההסכם יאושר? הסכם הרוטציה יאושר? לא, קודם כל, כל ההצבעה הזאת היא המתישה, הפיליבסטר, הוא חלק מהתופעות הלוואי הפחות נעימות של דמוקרטיה. אפשר היה לוותר על התופעת לוואי הזאת, אבל צריך לראות... תראה, החוק יאושר, זה אין לי ספק. השאלה היא אם הבג"ץ יגיד, והשאלה היא האם הסגירות האחרונות יעברו בשלום, אבל זה עידית צריכה לטפל. עידית. נכון. אז הסגירות האחרונות כמובן זה ימינה, שאני חושבת שבהחלט מחפשים כאן מקום של השפעה, ואנחנו חוזרים ואומרים את זה, באמת לא איזושהי שררה, מה הרי אנחנו מבקשים? אנחנו מבקשים להשפיע. אנחנו מבקשים להיות חלק מאותו גוש ימין שהיינו בו עד עכשיו, ושמרנו עליו עד עכשיו. אז בואי תגלה לנו מה קורה מבפנים. נכון, ואני חושבת שההחלטה בסוף, בידי ראש הממשלה, אם הוא באמת רוצה לשמר את גוש הימין, או שהוא רוצה להקים ממשלה שהיא ממשלת שמאל. כי הרי מה ביקש נפתלי בנט? שהוביל את המערכה בקורונה בצורה נפלאה לאורך כל הדרך. עם הנושא של המלונות, עם הנושא של הבדיקות, עם הנושא של באמת הקורונומטר שהוא הציע. כל דבר שהוא נגע בו, בהחלט, וחייבים להגיד את זה, כן. היה זהב. מה אנחנו מחפשים? ששקד במשפטים שעשתה עבודה טובה, תמשיך לעשות עבודה טובה של השפעה, שנפתלי בנט, שבצלאל סמוטריץ', שבכלל האנשים שלנו שידעו לעשות עבודה טובה, אגב, לאורך כל הדרך, ואנחנו לא מדברים רק על תיקים, כי יש כאלה שיבואו ויגידו, אז בוא נשמע ברור, באמת מה יש לביני לומר. תיקים, אבל לא, אני לא רוצה להראות לך את החגיגה, אבל עם כל הכבוד, הבאתם 6 מנדטים, ואתם מתנהגים כאילו הבאתם 30 מנדטים. תתפשרו, חלאס, רדו מהעץ, נכשלתם בבחירות, ודי. אגב, אפשר להגיד את זה גם לבני גנץ שהתפצל, חד משמעית, חד משמעית. אבל אני, עזבי שנייה, אבל אני רוצה להתייחס לעניין של יאיר לפיד. מה לא נכון במה שהוא אמר? אז בסדר, אז נכון, אז תבואו ותגידו, כל הכבוד לו שהוא הגיע, מה לא נכון בתוכן של הדברים שלו? הערכה שלכם, אגב, נלך לבחירות, לא נלך לבחירות, מה הסיכויים? אני חושב שבג"ץ יתערב. במה התערב? בהסכמים הקואליציוניים,
וזה יוביל אותנו כאלה לבחירות. אני בדיוק... לשם לדעתי נתן אני לא בטוחה בזה. קלוש, אני לא חושבת שיש אינטרס כרגע לא לראש הממשלה נתניהו ולא לבני גנץ ללכת לבחירות. לבני גנץ ודאי לא, לנתניהו למה לא. לבני גנץ אין עניין. אני חושבת אבל ששוב, צריך להסתכל על מה שבסוף העם רצה והעם בחר. העם בחר בימין. אני חושבת שמה ש... אז בואו אולי נשאל... אז בואו אולי נשאל... וצריך לתת... חגי, איפה הפטיש? אבל תרשו לי רגע, שאלה מזווית אחרת. נתניהו רוצה שבג"ץ יתערב או לא רוצה שבג"ץ יתערב? באמת שיתערב, ואתם יודעים מה, בא לי כאילו להגיד לכם, מחר הולך להיות היום הכי עצוב של הימין הישראלי. למה? כי כשתגיע ההחלטה של בג"ץ, שאתם תראו שהוא לא יתערב בשום דבר, לא יהיה לכם את מי להאשים יותר. זה יהיה יום שבאמת, אני לא יודע איך הטוויטר מחר כאילו יקרוס. אף אחד לא יהיה בטוויטר מחר, כי לא יהיה לכם את מי להאשים מחר. אני לא חושבת שמחפשים אשמים, אני חושבת שכל מה שמחפשים, כל האנשים שעשו פה עבודה באמת ובתוך הקורונה, עושים עבודה טובה כדי להביא את מדינת ישראל למקום טוב. ומדינת ישראל בתוך המשבר הזה נמצאת במקום טוב וצריך להגיד את זה ולשים את זה על השולחן. וכרגע מה שצריך לדאוג... להיות מובטלים, הכלכלה שלנו כמעט נהרסה. רגע, שנייה, עוד פעם. לכן צריך את ממשלת כל המוכשרים. וצריך לתת לאותם מוכשרים שידעו להביא תוצאות עד עכשיו, להמשיך ולהביא תוצאות גם ליום שאחרי. אבל אני חייב לשאול אותך שאלה. ולכן, כן. אני חייב לשאול אותך שאלה. נכון? זה הגועל נפש שלא הזמינו את נפתלי בנט. אבל למה רפי תרצה לך? ראיתי את זה והתעצבנתי. סליחה, אני לא נכנסת לעניינים שאתה מנסה לסחסף פה ולפצל את אותו מחנה. אנחנו של שר משפטים לעומתי, או בכלל שר לעומתי, הוא מצב בעייתי, מטריד, מציק. זה נכון אגב, זה בעייתי גם במשרדים אחרים. טוב, אני מבקש למחות פה על הביזיון שאתם מכחישים דברים שאומר שופט עליון בישראל. הדברים הללו לא נכונים, הוא לא אמר אותם. זה פשוט הלבישו סאונד, זה לא יכול להיות. אם הוא אומר שהוא לא אמר את הדברים האלה, הוא לא אמר, מני מזוז וה... אבל אולי בואו נסביר לצופים, למי שלא עקב אחרי ההשתלשלות של היומיים האחרונים של שר המשפטים אמיר אוחנה, דורש כי שופט בית המשפט העליון מני מזוז לא יעסוק בכהונת ממלא המקום פרקליט המדינה דן אלדד, בין היתר בגלל הדברים שהוא אומר, והוא אומר, לא אמרתי את הדברים הללו, או לא התייחסתי לשר אמיר אוחנה. אז אני בכלל רוצה להגיד שכל הנושא של המיעוט שמנהל פה את המדינה, בכלל מערכת המשפט בימים האלה, לא נראית מי יודע מה כל כך טוב. וצריך לומר את הדברים על השולחן, גם כל מה שקשור אולי לדן אלדד ולמנדלבליט, שאגב, זה אותו גוש ואותו מחנה של אותה משפטיזציה ופרקליטות, וצריך לשים את זה על השולחן, שאותה תמיכה אוטומטית עכשיו של גוש הימין באחד כזה או אחר. חברים, יש כאן בעיות אמיתיות ואמירות משמעותיות שמחלחלות בסוף לתוך מערכת המשפט. ואנחנו רואים את זה עכשיו בתוך ההתערבות של בג"ץ, גם בתוך דברים שקשורים לבאמת מה שהעם רצה ומה שהעם בחר. איזה התערבות? ואת זה צריך לתקן ביום שאחרי. אבל אני חייב להגיד בפרפרזה לדברים של כבוד השופט מני מזוז, ואני לא מתכוון דווקא לשופטים, אבל יש אנשים שלפעמים צריכים לקבל את הנעל. לא, חלילה, לא שופטים, כן, אני לא מעודד אלימות, אבל אני רק כפרפרזה, כן, תמשיכו, כן. אני רוצה להגיד לכם, אני מת על זה שאתם פתאום נהייתם נורא רגישים. מה אמר מני מזוז? בואו, אמר בסך הכל שהמצב לא טוב, שיש שר לעומתי. עכשיו, אני בשבילכם, אני עשיתי לכם קצת עבודת מחקר, ובואו, אני אקריא קצת מהדברים שאמר השר אוחנה. הוא צריך לפסול את עצמו, לא. הפרקליטות, רק דקה, חד משמעית שהוא צריך לפסול את עצמו, וחד משמעית שהוא לא צריך להתעמם, אבל חד משמעית שהשר אוחנה לעומתי, ואני גם לא מבין מה הוא נעלב. נכון. הוא לעומתי, והוא לא נעלב. הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, יש מי שבאמצעות קט קטנה של עיתונאי חצר, עוד פעם, הצליחו לבסס את התפיסה שמתחוללת במלחמה של בני רוב וחושך. מערכת המשפט הסניפה ההבדל הוא שהשר אוחנה הוא לא שופט, הוא שר. אחלה, אבל מה הוא נעלב? הוא לא נעלב לזה שאומרו שהוא לעומתי? הוא לא נעלב. ההפך, ההפך. הנה, השר אוחנה לא נעלב. יש מי שנמצא במקום. מהיכרותי הקצרה איתו, יש לו עצבי ברזל וגם מאוד חזק. הוא לא נעלב, אבל אין ספק, וגם אתה מסכים. מני מזוז היה צריך לפסול את עצמו לפני כן. והוא לא צריך גם להתעמם, אני מסכים. הוא לא צריך להתעמם מהסיפור הזה. זה הסיפור, זו השאלה היחידה. היום זה הוא ומחר זה מישהו אחר. אין מחלוקת, אבל הניסיון הזה, אבל הניסיון, רגע, אבל אתם יודעים שזה הרי סיבוב שני של הדבר הזה, זה כבר היה לנו... אגב, אני חייבת לשאול אותך, ביני, מה אתה חושב על העובדה שדן אלדד פרש בקולנות חלושה, בלי לחשוף את מה שהוא רצה לחשוף? תקשיבו, זה דבר שאני באמת לא מצליח להבין אותו, כי אני חושב שאני הפכתי כל אבן בדבר הזה בשבועיים האחרונים, ודיברתי
דיברתי עם כל מי שרק יכלתי וכל מי ששיתף את טיפולה, אין מימין ואין משמאל, ולכולם אמרתי, תביאו את הסיפור, אני אפרסם אותו, אין לי, אני לא עושה הנחת סלב לאף אחד, וכולם, ברגע שאני אומר להם, תביאו לי את הסיפור, מה, אתה מוכן להפר צו איסור פרסום? כולם נלמדים, לא צו איסור פרסום, אין שם צו איסור פרסום בדברים שרוצים, לא החלטות, מדברים על זה שיש שם איזה משהו במסמך הרפז. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, בואו נבדוק את העובדות. מסמך הרפז נבדק על ידי המשטרה, נבדק על ידי הפרקליטות, נבדק על ידי יועצת משפטית לממשלה, הוא נבדק על ידי מבקר המדינה, והוא הוזכר בחוות הדעת של השופט גרוניס. חלאס, 5 פעמים. אם היה משהו, תביאו. ביני, אור השמש עושה טוב להכל. איתך, לחלוטין, תביאו. Bring it on, תביאו. זה מה שצריך לעשות, ויפה שעה אחת. תביאו את זה. אין בעיה, אני איתכם שם. אוקיי, יופי, אז הנה, יש הסכמה, אפשר לעבור. הראיה הזאת נגנזת בסמכותו של שי ניצן, ושוכבת לה, והפרקליטה שחוקרת מאוד מתקוממת על זה שראיית הזהב נגנזת, מאוד מאוד מתקוממת על זה, זאת אומרת שבלעדיה בעצם אין משמעות לכל הכתב שום הזה שהיא ממליצה נגד מנדלבליט, וזה מונח עכשיו כמו פצצה מתקתקת בתוך כספת. גם אני, שהתמחיתי בפרשה המנג'סת הזאת, לא הבנתי כל השנים, יחד עם אנשים מאוד רציניים ומאוד טובים, איך הכל נסגר, איך זה יכול להיות. יש ראיות מטורפות ומישהו הכל סוגר. איך זה קורה? כן, אז זה רעיון של איילה חסון היום אצל רל סגל ב-103, ודיברת בדיוק על זה. כן. ואומרת, אבל אומרת איילה חסון, מנדלבליט נחקר על שיחת הטלפון הזו, הראיה נגנזה. וגם בפרקליטות לא הבינו מדוע ראיית הזהב נגנזת. עוד פעם, תביא את הראיות. תביאו אותם, אדרבה ואדרבה. בינתיים אני רק שומע שיש ראיות, שיש כספת, שיש משהו. אחלה, תביאו. תקשיבו, מניסיוני שיש ראיות, בסוף הם ימצאו את הדרך לתקשורת. בינתיים לא ראיתי. ויש... לא אמרתי את זה. לא אמרתי שאני לא מאמינה אל החסן, אבל אמרתי שאם את אומרת שיש ראיות, לכל הפחות תציגי אותם או תסבירי על מה את מדברת. אבל כשהראיה נגנזת ויש צו איסור פרסום, אתה לא יכול לפרסם על דעת אין שם צו איסור פרסום, לא, יש צו איסור פרסום על ההקלטות, אין על העניין של הראיה. לפי מה שאני יודע, אין על הראיות. אבל הראיה היא בדיוק, הראיה היא שיחת טלפון. הראיה היא הקלטה של שיחה. הראיה, כן, בדיוק. הקלטה של שיחה שהייתה אז בין הפרקליט הצבאי הראשי, אביחי מנדלבליט, לבין אשכנזי. ובשיחה הזאת אנחנו יודעים חלק מהדברים שהיו שם, כולל תאום לכאורה, תאום ראיות ביניהם, והניסיונות לראות איך סוגרים את החקירה. ויש שם עוד פרטים שהייתי מאוד שמח לראות, ואולי להפר צו איסור פרסום, אבל לצערי אני לא יודע ולא מכיר אותם. וכשזה מעביר, ומנדלבליט לא חושב שיש טעם לפגם להגיד, אני לוקח אליי את סיכון. כשמנדלבליט אומר, יש כשל ערכי בפגישות של דן אלדד, האם אין כשל ערכי בלגנוז את הראייה הכל כך חשובה הזאת? אבל אני לא חושב שהוא נש... גם ממה שאני מבין מהדברים של איילה חסון, זה לא הוא זה שגנז. אז עוד פעם, אני חוזר ואומר... שי ניצן, הראייה נגנזה על ידי שי ניצן. עוד פעם, תוכיחו, אם כן, אז כן, אני לא אגיד עליו, תקשיבו. גם בדן אלדד וגם במנדלבליט, שניהם בעיה, יש כבר את אותם עיתונאים ימניים שהביאו את אותם דברים על השולחן. בואו אבל בזה אני אסכים... קשה לסנגר עליו. אבל בזה אני אסכים איתך. האחריות נופלת לפתחו של ראש הממשלה נתניהו, של ממשלות הימין בעשור האחרון, שלא עשו סוף ל... ועוד יותר מטריד, ועוד יותר מטריד שדן אלדד ניסה לחשוף אילו דברים, והוא בסוף הודח. ואגב, אם שאלת על מה אנחנו נלחמים... זה לא נכון שהוא הודח. ואגב, אם כבר שאלת על מה אנחנו נלחמים, אז בדיוק על זה אנחנו נלחמים, על מערכת המשפט. אבל לא הבאתם מספיק מנדטים, די, נו מה, באמת. מה זה קשור? מה זה קשור? למה מי שנמצא עם 3 מנדטים ונכנס לתוך... כי היה מפתח בבלוק... תראי, אתם קידשתם, את הבלוק. מה השאלה בכלל? שנייה, רגע, אבל... חברים, אנחנו היינו נאמנים לבלוק לאורך כל הדרך. אנחנו מבקשים מקומות של השפעה. לא מבקשים תיקים, מבקשים השפעה. אבל בסוף... השפעה יכולה להיות גם בתשובות המדינה לבג"ץ בענייני ההתיישבות, יכולה להיות גם בוועדה למינוי שופטים. רגע, תדברו ביחד. נכון? כן. עידית, בסוף יש 120 חברי כנסת. בוודאי שיש 120 חברי כנסת. קידשתם את הבלוק, נקבע שלפי מפתח של 3 מקבלים שר. לא הבאת מספיק מנדטים. עוד פעם, זה לא קשור לזה, זה קשור גם למקומות ההשפעה שבהם אתה נמצא. מקומות השפעה זה לא רק תיקים, זה בוועדה למינוי שופטים, זה בתשובות המדינה לבג"ץ בענייני התיישבות, זה בעוד הרבה דברים אחרים. ואם אנחנו רוצים, ונכון, יש פה התפשרויות, כי יש פה בסוף קו כלכלי שצריך לומר אותו, של ניסנקורן ופרץ ואנשים של ועדים, שזה לא הקו הכלכלי שלנו, אבל כן צריך להגיד שבמקומות
ובמקומות אחרים אנחנו יכולים להשפיע. ואילת שקד הראתה איך דרך תיק אפשר להשפיע, והיא הראתה... שכנעו את נתניהו, מה פוקד? חברים, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה. הפנליסטים שלנו בינתיים ייקחו איזה שלוק מהמים שיש להם כאן. אל תלכו לשום מקום, כי עוד לא דיברנו על ההסתה נגד יאיר נתניהו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו בהסתה. פטריוטים, חזרנו, הפנליסטים שלנו כבר חיממו כאן מנועים, אז בואו נמשיך. יאיר, תזכור את ההבטחה שלנו. זה נראה רחוק מאוד. תאמין לי, אמרנו לך כל הזמן. אנחנו יודעים למה אתה צריך מאבטחים. תאמין לי שאנחנו יודעים, יום אחד אתה תהיה בלי מאבטחים. וואי, אין לדעת. כן, הסתה חמורה נגד בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו, ואני רוצה שאתה תתחיל. מה אני אגיד לכם? דמעותיי זולגות על יאיר נתניהו, שבטוויטר הוא עדין, ובכלל לא כתב שהוא מקווה שהסקנים שימותו בעקבות ההפגנה הזאת יהיו רק של המחנה שלכם, ולא פרסם פוסט שרשרת שבו רואים את סורוס ואת... איך קוראים לו? נו, אהוד ברק. וזה סיבה לאיים על מישהו ברצח, להגיד לו ביום שתהיה בלי מאבטחים, בום, במילים האלו? לא, חלילה. אז ביני, אתה מכשיר את השרץ? אני לא מבינה. אני מגנה את האלימות הזאת, מה שנקרא מלא את האלימות מכל הצדדים, אבל היא לא... ככה לא נראה גינוי, ביני. ברור לך שזה לא היה... ככה דווקא נראה... חברים, אתם מדברים ביחד. ככה לא נראה גינוי, ככה נראית הצדקה. לא, אני רק אומר את הדבר הבא. יאיר נתניהו יש ציבור, כמו שאני חוטף בטוויטר, כמו שכולנו חוטפים בתקשורת, אנחנו אנשי ציבור, זה לא אומר שזה מוצדק. זה לא טוויטר. בסדר, אני לא אומר שזה מוצדק. זה איום. אני לא אומר ש... רגע, אני לא אומר שזה מישהו מוצדק. מישהו יהיה מלך הפעם ברצח? בטוויטר? לא, לא למה ככה. למה לא לפתוח? אני רוצה להגיד רגע משהו. אלחנן גרונר מפרסם בטוויטר לפני כמה זמן, שכשניתן שאמרתי לשי ניצן בפתח ביתו שאין שלום לרשעים, הייתי בתוך פחות מ-48 שעות במעצר עם כתב אישום, ובקשה למעצר עד תום ההליכים. גם פה המשטרה... זוכיתי בסוף. אבל... גם פה המשטרה דבררה את האירוע הזה הרבה. המשטרה לא עצרה אותו אפילו לחקירה, לא עיכבה את האיש הזה אפילו לחקירה. במה היא דבררה בדיוק? היא דבררה ושלחה הודעות לתקשורת. עכשיו, שלא תבינו לא נכון, אני לא מצדיק את הדבר הזה, וזה חמור מאוד, ויאיר נתניהו דמו לא פחות משל אף אחד אחר. אני רק אומר, בואו לא נתעמם, כל הכבוד. אז פה תעצור. לא, לא, אין לי במשפט הזה. תקשיב, יותר מה שהרגיז אותי חיים שדמי הזה, הרגיז אותי התגובה שלך. וואלה. כן, כי בעיניי זה חמור. קודם כל, אנחנו נמצאים לנו מסך, ויש לנו אחריות. ואנחנו לא יכולים לקרוץ ולהגיד, כן, זה חמור, אבל לא, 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 ישרים. לא, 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 שנייה, שנייה, אני לא יכול להשוות, זה לא קיצוני משני הצדדים. תראו, יאיר, אני יכול לאהוב משהו כותב, לא יכול להיות לאהוב משהו כותב, להגיד, המאבטחים לא יהיו, ואתה לא, ואיום מפורש ברצח, זה לא שווה לשום דבר, ולא צריך להגיד שזה דבר, להחל למחנה השני שימותו, להגיד, גנץ מסר לידיים זרות מידע רגיש, זה לא, חבר'ה, בסדר, בואו לא נתאמם, חבר'ה, תפסיקו עם השטויות האלה, תפסיקו עם השטויות האלה. להפסיק עם השטויות? לאיים על בן אדם באלימות, וחלילה, וברצח זה שטויות? שהמשטרה תעשה את מה שהיא צריכה לעשות. הדבר האחרון שאני בעדו, רגע, שלא ישתמע פה לשתי פנים שמחר לא יחתכו את זה ויאיר נתניהו יעלה ויגיד, בילי אשכנזי מדבר כאן מצדיק את זה, כן? לא, יאיר, אל תעשה את זה, אני לא מצדיק חס וחלילה את הדבר הזה, ואני אגיד לך יותר מזה, אני אלך איתך למשטרה אם אתה רוצה להגיש תלונה נגד האיש הזה, אבל... לא, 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 אז רגע, לא, אני רוצה להגיד לך, אבל, פירושו, הכל מה שאמרתי מקודם מבוטל, מה אבל? לא, אבל זה כועס וזה לא אותו דבר. דווקא מהמקום הפרטי שלי, שכשאתה נמצא בפוליטיקה ובפרונט, והמשפחה גם נמצאת בפרונט, אז זה בעיה, וזה קשה, וזה לא קל, ואין לי ספק שאם זה לא היה הבן של ביבי, יאיר נתניהו, הוא לא היה מקבל כרגע את אותם איומים. ואין ספק שזה, הוא לא הולך לשם בגלל שזה מישהו ימני, הוא הולך לשם בגלל שזה יאיר נתניהו. ואגב, כן, יאיר מרטרט כמו שהרבה ימנים מרטרטים, אבל הוא בוחר דווקא להיכנס בו ובצורה מאיימת, ובעיניי זה נורא. והאלימות שלהם היא לא חדשה, היא נמשכת לאורך כל הדרך. נכון, הם מתקו את רבי. זו אלימות חמורה, וחייבים לעצור את זה. משרד הבריאות אישר היום את מתווה החזרה לשגרה של מעונות היום לגילאי 0 עד 3 הנמצאים תחת פיקוח. על פי המתווה המעונות יוחזרו לפעול כבר ביום ראשון. על כמות הילדים בכל כיתה תוטל מגבלה, כך שבכיתות התינוקות יוכלו להיות עד 17 ילדים אשר יחולקו לשלוש קבוצות קטנות. בנוסף לכך בשורה טובה לאוהדי הספורט, בסוף החודש תוחזר לפעילות ליגת העל בכדורגל.
אך עדיין החשש הגדול במשרד הבריאות הוא מהגל השני של הקורונה. בעקבות זאת מתכננים במשרד הבריאות לערוך כ-100,000 בדיקות כדי לבדוק האם האוכלוסייה בישראל פיתחה נוגדנים למגפה. כן, מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימנטוב מתראיין לניו יורק טיימס, שוטח שם את תוכנית החזרה לשגרה, והוא אומר אנחנו נערוך כ-100,000 בדיקות סרולוגיות, בעצם כדי להבין מי פיתח נוגדנים, מי לא פיתח נוגדנים. אז תראי, אני בכלל יכולה להגיד על זה שזה יפה שעכשיו מדברים על בדיקות. כשבנט לאורך כל הדרך דיבר על בדיקות, ודיבר על זה שצריך להגדיל את כמות הבדיקות, וכל הזמן ראינו את אותה מדיניות. אגב, שהיא מדיניות בסדר של משרד הבריאות, שהיא גם יצרה הסגר, וכל הזמן סגרה, ואולי הסגר הזה באמת שמר בצורה כזאת או אחרת, אבל צריך לזכור שבנט כל הזמן דחף לכמה שיותר בדיקות, לכמה שיותר מלוניות, לקשישים, לטיפול בנושא של המכונות. ואגב, זה יפה שעכשיו באמת יוצאים עם זה החוצה ומביאים את כל ההישגים של מדינת ישראל, אבל צריך לזכור שיהיה כאן ככל הנראה גל שני, ומתכוננים לקראת גל שני. ונפתלי בנט גם אמר את זה חד משמעית, שהוא מעוניין לקחת את התיק הזה, ואת הטיפול בקורונה, ואת הבריאות, שאגב, הם לא כאלה נוצצים היום, הם מוכנים לוותר עליהם, ולהמשיך, כן. ולהמשיך באותה עבודה טובה ונכונה שהוא עשה. ועוד משפט לגבי זה, כן, שיש הרבה משפט. מנכלים שהולכים ומתראיינים, אז יש מנכל של משרד הבריאות, ויש מנכל של משרד האוצר, אז יש אחד שאנחנו לא יודעים מי המנכל בעצם של משרד הביטחון, אלא אנחנו מכירים את השר שנמצא בפרונט ומוביל את כל המלחמה. טוב, דיברנו מספיק על בנט, אתה חייבת לפרגן, בסדר. מדברים על בדיקות. קיבל תפקיד, קיבל. תן לה בבקשה תפקיד, תודה. מי כל הזמן דרש בדיקות, ככה, לא, א', אני מסכים איתך בעניין הזה, גם יותר מזה. בר סימנטוב קומן הסביר, הוא וגוטו, שלא צריך כל כך הרבה בדיקות וזה לא נותן שום דבר. ואז א', לפחות תגיד טעיתי, כמו שעשו את הסיבוב פרסה במסכות, אבל למה בניו יורק טיימס? למה לא לפנות לאזרחי ישראל? למה לפה הוא לא מגיע? תדעת כמה פעמים פניתי אליו בחודשיים האחרונים? הוא לא מוכן להגיע לפה. הולך לניו יורק טיימס כדי לספר שם את המהלכים שלו, בעיניי זה תמוה. ובדיקות, אנחנו עומדים בימים האחרונים, 7,000, 5,000, 9,000, בשביל מה הבאתם 30,000 בדיקות? תתחילו לעשות בדיקות. ואגב, צריך לומר שגם אם אין בדיקות שאנשים באים ונבדקים, צריך לעשות כמו שבאמת, זה שוב, נפתלי בנט אמר, בדיקות יזומות. הוא גם אומר, מעכשיו עד סוף התוכנית, בלי להגיד נפתלי בנט. נראה, אני מאתגרת אותך. כן, ביני, הוא גם אומר, מנכ״ל משרד הבריאות, שהוא מעריך שכ-10% מהאוכלוסייה כבר פיתחה נוגדנים, כלומר, כבר חלתה אולי בלי תסמינים, ופיתחה נוגדנים. בסדר, מה אני אגיד לך? תקשיבי, אני חושב שהייתה פה היסטריה, אני חושב שהייתה פה היסטריה מוגזמת, שהרסנו לעצמנו את הכלכלה. חבל מאוד, דווקא בקטע הזה אני לגמרי עם עידית, אני חושב שבנט באמת היחידי ששיחק אותה, תותח בעניין הזה. תרשמי, זה לא אני אמרתי. אבל אני רוצה להגיד לכם שאני קיבלתי וואטסאפ מהמשפחה שאומר, היי, עוד פעם בערוץ 20, מברוק, ככה אנחנו נוותר על ארץ נהדרת. אז הנה, יש לנו כבר עוד... יאללה, הוא מביא לנו את כל המשפחה, כל הכבוד. כל האשכנזים. כן, כל האשכנזים. מה לגבי המעונות שנפתחים? זה טוב, זה פרס. קודם כל, 30% מהילדים לפחות יאלצו להיות בבית, כן. ואז יצטרכו לבחור מי, לא מי יכול להיכנס ומי לא יכול להיכנס. תשמעי, אני מאוד חושש מהסיפור הזה. אנחנו יודעים שבסופו של דבר, משרד הבריאות רצה קבוצות הרבה יותר קטנות, משרד האוצר והחינוך די כופף, והרווחה די כופפו את משרד הבריאות. אני מאוד חושש. אני כבר רואה את ההורים לפעוטות, שהולכים להיכנס איתם לבידוד בגלל שהגננת חלתה. אז זה לא יקרה בכל הגנים, אבל שזה לדעתי... שזה כבר קרה בבית ספר. לדעתי אין ספק שצריך בגלל זה לך... להיערך לגל השני הזה בצורה הרבה יותר נכונה. חברים, אי אפשר לסגור את המשק. איזה מין דבר זה לשחרר מחבלים, ועוד בכמויות שהם מדברים עליהם, תמורת גופות? אז זה בושה, באמת. הצבא שלנו... וניסו את זה כבר, אתה יודע, דיברו על זה, עשינו כבר כמה עסקאות עם שליט, עם זה... הביאו את, גם מלבנון שם, זה לא צלח. בדרך כלל הם חוזרים לפשע. אז זה דבר שאסור לעשות. כן, אני חייבת להגיד שיוצא הלב אל המשפחות של אותם שבויים וחללים, שיש להם איזשהו שבב תקווה, שביב תקווה שמשהו יצוץ, אבל השאלה באיזה מחיר? האמת שאני חייבת להגיד על זה כמה דברים, כי באמת אני מלווה את אותו מטה ואת אותו מאבק להשבת הבנים כבר הרבה זמן וכבר כמה שנים, ואני באמת גם באמת אותו יום הולדת, אותו יום של רון ארד שאנחנו מזכירים בימים אלה גם,
כן, אני חייבת לומר על זה דבר אחד. תראו, יש הזדמנות, יש תמיד הזדמנויות, ויש כמה הזדמנויות שחייבים לנצל אותן. ויש איזושהי מחויבות שהיא ברמה הערכית, שכל אמא, כל אבא ששולח את הילד לצבא הגנה לישראל, יודע שיעשו כל מה שאפשר כדי להחזיר. כל השאלה עכשיו על עניין המחיר שמעלים את זה, אין לי ספק שעסקת גלעד שליט יצרה כאן סריטה מאוד גדולה בעם. אבל את אותה סריטה של גלעד שליט אי אפשר לבוא ולהעתיק עכשיו לכל דבר אחר. ואגב, כי אנחנו מדברים על זה שיש כאן משפחות שמדברות על הומניטרי תמורת הומניטרי, מדברות על דברים אחרים בכלל, כשאגב, צריך לזכור, יש תמיד, היה לאורך כל השנים עד עכשיו... עידית, זה לא יגבר בהומניטרי תמורת הומניטרי. אבל אני אומרת, למה... גם משפחת גולדין, אגב, גם משפחת גולדין אמרה לאורך כל הדרך, אנחנו לא מבקשים שחרור של מחבלים. נכון, וצריך לזכור את זה. והמשפחות הן משפחות ציוניות ופטריוטיות. ואני אומרת שישר לבוא ולהעמיס עליהם, מה שאנחנו לא יודעים מאחורי הקלעים שמתרקם, לו רק היה כאן ראש ממשלה שמכהן יותר מ-10 שנים, שהיה מסדיר את הנושא הזה של החזרת שבויים, לו רק הדבר הזה היה קורה. אני חייבת לומר שזה באמת, אני לא יכולה להתחיל... יש חוק של הבית היהודי, לא? אני לא מדברת, אתה יודע, בהאשמות. אני אומרת, תראו, לנו יש מחויבות, ויש לנו את הבנים שלא נמצאים כאן, והמחויבות, וגם השרים, אחד אחרי השני, יכולים לבוא ולהגיד את זה. אנחנו לא יודעים מה מתרקם ברמת העסקה. אני חושבת שלבוא ולקחת עכשיו, ואנחנו לא יודעים מה יש, והאם זה סתם ספינים, או האם יש דברים נכונים על השולחן. אבל זה ברור שזה חלון ההזדמנויות, עידית. אבל לבוא ולקחת עכשיו סריטה של שחרור של מחבלים בעסקה אחרת, ובאמת משהו שהיה הזייתי ולא סביר מבחינת הכמות שלו, ועכשיו לבוא ולהלביש את זה על דברים אחרים, אז אולי אני אשאל אתכם מנקודה אחרת, כי ביני כל הזמן חוזר לא, לאותה... לא בטוחה שעל זה מדובר. ביני כל הזמן חוזר לנקודה של הממשלה, ואני רוצה להתעכב על זה, כי גם חוק קיזוז משכורות מחבלים שלו באמת מיוסם. כלומר, איפה הממשלת הימין בכל הסיפור משהו הזה? משהו שמשגע אותי בעניין הזה, זה הפער בין איך שישראל מתנהלת מול הזירה הצפונית לבין מול הזירה הדרומית. מול הזירה הצפונית, כוח, הרבה כוח, מול איראן, מול סוריה, טוב, סוריה חלשה, אבל איראן משיגה את כוחותיה מסוריה, בעקבות פתישה, בעקבות פתישה מאוד מאוד, מאוד מאוד, אני אזכיר שוב, אבל אין מה לעשות. שנייה, לא, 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 ואותו אחד שאמרנו שלא מזכירים את שמו, בעזה. מצייץ. כן, אנחנו עם הציוץ של מוסי רז, שאומר, שר החוץ של ארצות הברית מתכנן להגיע לביקור בישראל, חייבים לשים אותו בבידוד של שבועיים, כי יש חשש כבד שהוא נושא את הנגיף המסוכן, אני מתכוון לנגיף הסיפוח. כמה חבל, איזה מבאס, נכון? אז כנראה שעכשיו... גם השמאל רואה מה שכולם ידעו תמיד, ומה שבאמת אמרו אותם נציגים של ימינה כבר מ-2013, כשטענו שזה הזייתי ומה ריבונות, אז הנה, יש לזה אישרור גם באמת מארצות הברית, שבאים ושמים את הריבונות על השולחן, ואומרים שצריך להביא את זה וכמה שיותר מהר, ונכון, ביני, אני כבר רואה אותך מתרגש ובא ואומר שזה קושר ביחד עם זה, את החלק השני. אני רק, יש לי רק דבר אחד, בואו נשאיר מבט למצלמה ונספר את זה לחקלאים בצופר, שרק ביום שישי החזרנו להם את עזרנו לירדן את השטח הזה. אז נראה לי שזה קצת הזיה לדבר על סיפוח. לא, אבל... הוא גם הגיע עם החולצה של די לקיבוץ, אז לא נראה לי שהישועה תגיע מהצד הזה של השולחן. השאלה בחבריך שנופפו שלא אסור לספח בגלל שארצות הברית לא באמת מסכימה, וברק רביד על מקורותיו וכולי וכולי וכולי. האם עכשיו... כשאומר שגריר ארצות הברית בישראל, אנחנו מחכים לכם, ישראל, לכו על סיפוח, אנחנו נכבד את זה, האם הם יגידו, אוקיי, אז בואו נלך על סיפוח? זה בדיוק מה שאמרנו. כמו... ריבונות בעבר הייתה מילה גסה. כמו... לא, היא לא מילה גסה, והנה שמים אותה על השולחן, וזה מגיע... כמו בפרשת מנדלבליט. המחשבת הגדולה, ארצות הברית. שימו את זה על השולחן, נדבר. בינתיים דיבורים, אני גם, תאמינו לי, נדבר הכי טוב. תביאו על השולחן. זה לא דיבורים, זה נמצא בתוך תוכנית לנתניהו לא יהיה מספיק אומץ על ארצות הברית. זו ההזדמנות וצריך לנצל אותה. עצוב אבל נכון. אנחנו חייבים לצאת עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה פה עם סמוטריץ', שאומר היום לפלסטינים, אתם בכלל לא עם, אתם עם מומצא. הפסקה קצרה, ואחוזרים. בוגר, בוגר מאוד. חזרנו, אנחנו ממשיכים עם העניין הבא. סעדי, איך השם המשפחה שלך? אוסאמה. אוסאמה, סעדי, מאיפה הגעת? מסעודיה, ואל מסרי ממצרים. תפסיקו, אבל מה הדבר היותר מדהים?
שכשאתה כועס על זה שאני כופר בקיומו טיבי, של מטייבה. עם שהמצאתם לפני יומיים וחצי, אתה עומד כאן יחד עם החברים שלך על הדוכן ורק שנייה ולא מסוגל להוציא את המדינה, את המילה מדינה יהודית מהפה. אתה רוצה שתי מדינות, אחת פלסטינית, לא ברור לי מה זה המושג הזה, ומה השנייה? אתה מתפתל כאן, תיזהר שלא יתפסו לך שרירים מרוב פיתולים. אתה לא מסוגל להגיד מדינה יהודית. כן, אומר היום השר בצלאל סמוטריץ' מעולם לא היה עם כזה, אתם פשוט המצאתם עם, מה שנכון אגב, כן. מביך בשבילו, מתבייש ילדותי. עכשיו, מעבר לעניין שזה פשוט הרי שטויות, ברור שחלק מחברי הכנסת הערבים... למה ילדותי? זה חלק מההיסטוריה שלנו. אני אסיים, ברור שחלק מחברי הכנסת הערבים נמצאים הרבה יותר זמן ממנו, בטח ממני, אני דור שלישי. זאת המשוואה? וניצולי שואה. זאת המשוואה, כמה זמן... זה המשוואה שהוא אימי. נולדת או ההורים שלך חזרו מהגולה? זה המשוואה שהוא אימי, הוא שאל אותם. הוא שאל אותם, זה לא אני. הוא שאל אותם, מאיפה באתם? הוא שאל אותם, רגע, רגע, לא, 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 אמרנו. אמרנו, תנו לסיים משפט, בסדר, תנו לי מה שנקרא לקרוך את החבל סביב צווארי עד הסוף ואז תמשכו. אבל בסופו של דבר, זו המשוואה, זו המשוואה שהוא זה שהעמיד. עכשיו, אתם יודעים מה? נניח פה אני זורם עם סמוטריץ', נניח שאני ילדותי וקטנצ'יק ואומר, אין כזה דבר עם פלסטיני, מה האנד גיים, מה עושים עם הפלסטינים? אני רוצה רגע משפט, כי האנד גיים, השורה התחתונה שהוא רצה להראות לאותם חברי כנסת, היא, אתם לא מכירים בזכות שלי למדינה יהודית, אז גם אני יכול עד מחר להגיד, לא היה דבר כזה עם פלסטיני, כי זו הרי הבעיה, זו הסיבה למה אין כאן שלום, לא מכירים בזכות שלנו על אדמתנו. כן. לא, זה ההדגשה, אגב, שסמוטריץ' דיבר אליו, אומר, מבחינתכם, אתם רוצים שתי מדינות לשני עמים, מדינה אחת פלסטינית, ולצידה מדינה, והם לא מוכנים להגיד את המילה היהודית. בדיוק. וזה הוא צודק. אני, אגב, מאוד מחבב את סמוטריץ', אבל בעניין הזה, ללכת על השמות משפחה, פחות אהבת את הרעיון. בסעודיה, סמוטריץ' זה לא שם כנעני. בואי. אני חושבת שהוא הביא את זה לפני דקה. אני חושבת שהוא הביא את זה בצורה. אבל אפשר, לא, הטיעונים שלו נכונים. ברור. וההכחשה של היהדות ושל הזכות שלנו על הארץ היא בעייתית, וכל עוד שזה קיים, אז הוא אומר, בואו חברים, יש לנו היסטוריה פשוטה, מעבר לכל מה שכתוב באמת באותה תורה שלנו, ותנ"ך, וארכיאולוגיה, ודברים שהם מאוד ברורים, מי שמוכן להוציא את המשפטים האלה מהפה, מי שלא מוכן, הוא אומר, יש גם פרמטרים בינלאומיים, במשפט הבינלאומי, של מי מוכר כעם, ואף אחד, והם באמת לא עומדים באותם פרמטרים, אז בואו, הוא אומר את הדברים על השולחן, לפעמים האמת היא קשה והיא כואבת, אבל היא צודקת. אבל אני אגיד לך, כשאני מסתכל על הסרטון הזה, כואב לי. את יודעת מה? שהוא לא בראש ו... אבל אני... לא הוא מצאים בראש... זה טסלה, הוא וואה. תשמעי, אני ניסיתי לא להימשך לעניינים הפוליטיים, המפלגתיים שאמרתם, אבל טסלה כל הזמן מחזיר אותם. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת, כי כשאתם רואים אנשים תמימים כמו ביני שיושב כאן עם חולצות של די לכיבוש, שחושב שזה, זה מה שיביא לנו את השלום. איך חושבים שגם ביני מתישהו יתפקח, גם ביני מתישהו יבין מה שאנחנו הבנו כבר הרבה לפני. תשמע, העם כבר הצביע ברגליים, גם בידיים, אז בואי, נשאר לך עוד קצת... עידית, רגע, לא, לא, שנייה, אני חייב לעורר טסטר, זה שלא, מדי לכיבוש עם נפונים חמוצים, כן? לא, אבל אני חייב לשאול אותך, תקשיבי, אני באמת חלש, במתמטיקה עשיתי 3 יחידות, אבל עדיין, אני חושב, אם אני זוכר נכון... מתנצלים שקטענו אותך באמצע המשפט, אבל זה מה יש ככה זה בפטריוטים. נסביר מה ראינו עכשיו. הייתה היום למעשה צעדת האנשים לאור הקורונה, מתגברים בעצם מקרי האלימות בתוך המשפחות, רצח נשים. רואים את זה יום-יום על אנחנו רואים את זה, בואו, אנחנו רואים את זה בעיתונות יום-יום, את הרצח נשים ואלימות כלפי נשים. אגב, זו אלימות שקיימת גם באמת בצדדים אחרים. ובואו, הוציאו היום שהביאו 20 מיליון שקלים כדי לעזור פה. אני רוצה להזכיר שכבר 50 מיליון שקלים שהוסכם עליהם והיו אמורים לעבור, לא עברו. זה בהחלט אותו מטה פמיניסטי, שאגב, לא מדבר על ימין ושמאל, מדבר על אמת נכון. מוצדקת אחת של אלימות נגד נשים. דברים, אגב, בתוך כל משבר הקורונה, את הנושא של העובדים הסוציאליים קיצצו. אבל בואו נזכיר גם את הנתונים הבאמת מצמררים, רצח נכון. של 5 נשים תוך 7 שבועות. כן, אבל אני רק צבי. רוצה להגיד משהו בעניין הזה. בלי לצאת ביני לדור שמצדיק. אשכנזי. ביני אשכנזי. ביני אשכנזי. הנושא הוא לא מצחיק. האלימות במשפחה והאלימות מכל סוג שהוא. הניסיון לקחת את הסיפור הזה, כאילו יש פה רק סיפור של נשים שנפגעות מגברים,
זה גם עיוות של המציאות. מה זאת אומרת? יש רצח גם, נשים. שנייה, כי יש גם עיוות של המציאות. שנייה, אבל אנחנו רואים שנייה, את הנתונים. רואים שאת הנתונים רק השבוע בוועדה, בוועדה של עאידה תומא סלימאן בכנסת, דיברו על בעיה של התאבדויות של נשים בעקבות רצח במשפחה, ואז הלכו לנתונים וראו שארבעה התאבדו, שני גברים ושתי שתי נשים. אבל השאלה היא לא ההתאבדויות. יש פה בעיה אמיתית, ובנתונים של אלימות במשפחה, אז כשפותחים את הנתונים, רואים שיש גם הרבה מאוד אלימות בכלל. זה עדיין לא סותר. זה עדיין לא סותר את העובדה שיש... לא צריך... ואני חושבת... לא צריך להפוך את הסיפור הזה של נשים נגד גברים. הפתרון זה לא נשים נגד גברים. בילי, רגע, בוא נשמע. נגד נשים היא משהו שנוגע לכולנו. בוא נשמע גם את ביני, ואני רוצה להקשות עליך ולשאול אותך, כי בסופו של יום, כשאישה מוכה, מי שצריכה להסתתר, היא זו שמסתתרת במקלט לנשים מוכות. כיוון בדיוק למה שאני נכנס לעשרה חודשים ומשתחרר אחר כך לחופשי, והיא זו שצריכה להיות בהסתר. אתמול קרמנל מקיאס אמרה אצל ינון מגל ובן כספית את העניין הזה, את הגברים למקלט ואת הנשים לבית. את הגורם, לא, את הגורם האלים, אז אני עם טסלר, לא אכפת לי מי הגורם האלים, לא דת, גזע ומין, הוא זה שצריך לבדוק אותו, גם זה שיהיה מעל יאיר נתניהו. וכשהגורם האלים בבית הוא האימא או האישה, אז א', מקלים בעונש, ואחר כך מפעילים כדי להוציא. חמור מאוד. אסור להפוך את הסיפור של אלימות, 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 זה אלימות, זה אלימות. כן, אנחנו עם הציוץ של חברתנו לפאנל, לימור סממיאן דרש, שאומרת ימין אסור, שמאל מותר, חלק מתנאי המשטרה להפגנה שמארגנים אם תרצו ביום שישי מול ביתה של אסתר חיות בכתב. אין אישור לבמה, אין אישור להגברה, גם לא בין 2-4, עד 5 מגפונים, קבוצות של עד 10 אנשים, חובת המארגן לספק מסכות בעל פה, אם שפי פז מגיעה, רק דוגמה כמובן, ויש בעיה, המארגן ייעצר יחד איתה. שוב המוסר הכפול בהפגנות הימין ובהפגנות השמאל. ביני, אתה רוצה לסנגר על הדבר הזה? לא, לא. תלו לכולם להפגין. אני, אין לי מילה אחת להגיד על הדבר הזה. תלו להם להפגין, אני לא מבין את הסיפור הזה, אבל אני גם לא מבין... אז איך יוצא שכל פעם שיש הפגנות עם שפי פז, לוקחים אותה למעצר, וכל שאר ההפגנות מתנהלות... הפגנות אגב שהם גם עם יאיר לפיד וכאלה, ולא שומרים בהם מרחק וכדומה, רק נציין. ויש עם נפתלי בנט גם? לא, אין הפגנות האלה. הוא עסוק בטיפול בקורונה בניגוד אליך, ביני. אגב, מה אני יכול לטפול בקורונה? אני שמו לי מסכה על הפה, זה הדבר הכי טוב שעשו עם הקורונה. אז היה בסיפור הזה מתחילה עוד קודם. בית המשפט פסק שלא צריך, בית המשפט העליון פסק, בהפגנות פתח תקווה, שאין צורך לבקש רישיון להפגנה. נכון, בעתירה של ברקות. אבל כלפי הימין לא מאפשרים ודורשים מהם להוציא. אני אומר להם, אל תשתפו עם זה פעולה. יכול להיות שזה ייגמר במעצרים, אל תשתפו עם זה פעולה, אל תבקשו בקשות להפגנות, ואל פשוט לבקש הגנה מן הצדק. לא תקבלו אותה, לא נקבל אותה לצערי הרב, כי אין הגנה מן הצדק במדינת ישראל, ויש... מה שנקרא, זה לא אותו דבר בבתי המשפט. אפשר להגיד גם, זה לא אותו דבר בסיקור ההפגנות הללו, כי כשיש הפגנות מול ביתה של אסתר חיות, צרצרים בתקשורת. כן, זה בעיה אמיתית, וזה בעיה שנופלת לפתחה שמי שהייתה פה שרת משפטים, ולא עשתה מספיק. טסלר, אני מתפלט עליך ממש. מה עם תשובה לתקשורת? כי הפוך, אנחנו מדברים על משילות, אנחנו מדברים על הנושאים של הרפורמות, אנחנו מדברים על שופטים שמרנים. נכון. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליהם. וזה מה שהילד גם קידמה, ואנחנו ראינו את זה מול יזבק, ראינו בדיוק מי הצביע בעד ונגד. היא מאוד דיברה על הנושאים האלה. ואת זה אנחנו רוצים להמשיך. אוקיי. טסלר, רק נזכיר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נשאר לנו עוד זמן קצר לתוכנית. האם עידית סילמן תדבר על נפתלי בנט? תישארו במתח, כבר חוזרים. בואו נעשה סקר. חזרנו, עידית סילמן, צבי טסלר, בני אשכנזי, איתנו כאן, אנחנו ממשיכים. It came from China, it should have been stopped, it could have been stopped on the spot. They chose not to do it, or something happened, either there was incompetence, or they didn't do it for some reason. כן, הקרבות בין ארצות הברית וסין נמשכים. האמת, מתחילת פרוץ נגיף הקורונה, למעשה דונלד טראמפ מטיח האשמות בסין, ועכשיו משחררים כל מיני מחקרים, כאלה ואחרים, שמראים שהסינים ידעו על התפרצות הנגיף והסתירו את זה למעשה משאר העולם. ביני. מה טראמפ רוצה? יש לבן אדם מדיניות?
הוא יודע מה הוא עושה. מה הבן אדם, אני באמת, אני 4 שנים מנסה להבין לאן הוא מוליך את העולם ואת ארצות הברית. זה ברור שסין עם משטר רשע שאי אפשר לסמוך עליו, אוקיי? זה לחלוטין ברור, אבל מה טראמפ רוצה? איפה המדיניות? אני לא מצליח להבין את האיש הזה, פשוט לא מצליח. תסר. תראי, בימים האחרונים הדוחות הפנימיים של סין שהתפרסמו על ידי מחלקת המודיעין בארצות הברית אומרים שהם חוששים מהתלקחות של מלחמה. אני מקווה שאנחנו לא בדרך לשם. יש הרבה מאוד סימני שאלה סביב הסיפור הזה של הקורונה. התלקחות של מלחמה? כי יש מי שטוען בתוך ארצות הברית שטראמפ משתמש בסיפור הסיני כדי לנתב את האש מהעובדה שהוא אולי לא ניהל את המשבר הזה כמו שהוא היה צריך. קודם כל, זה מפתיע אותי, כי הייתי בטוח שיחטוף מאוד על זה בסקרים, ובסקרים שם דווקא מעמדו לא נפגע באופן משמעותי. אין לדעת, זה יגיע בבחירות הבאות, ואגב, בבחירות הבאות ידברו על הנושא הבריאותי בארצות הברית, ידברו על הנושא הבריאותי ואיך ניהל באמת דונלד טראמפ גם את הנישה הזאת, והבריאות שם היא לגמרי על הקווים, ודונלד טראמפ צריך להגיד את האמת, היה כאן איזשהו טעות בניהול מלכתחילה, ואולי לקחו את זה טיפה ברפיון. אבל מהצד השני, עידית, מהצד השני, הנשיא טראמפ, אני כן רוצה להגיד משפט, כי מהצד השני, הנשיא טראמפ מזרים מיליארדים לשוק. אני לא אומרת, וזוכה להערכה רבה מהציבור, שאולי קצת סולח לו על ניהול המשבר. אין לו ברירה, והוא חייב להזרים מיליארדים, כי באמת המצב שם הוא לא מצב טוב. מצד שני, תראו, סין מלמדת אותנו דבר אחד, שאנחנו ככל הנראה יכולים לסמוך רק על עצמנו. ומדינת ישראל הוכיחה שהיא יודעת להשיג את המטרות שלה, והיא יודעת לקחת אחריות על הדברים שלה, והיא צריכה לחזק את עצמה ואת הכחול לבן, וביתר שאת. את הכחול לבן? בטוחה שאמרת כחול לבן? אני ממש רציתי לעשות... אני התכוונתי לתוצרת כחול לבן. לא למפלגה. הייתי ממש בסדר, אתה יכול לקחת את הדברים. הייתי על קצה המזלג מלעשות ספירה לאחור בעוד 3, 2, 1. והיא עמדה בזה בכבוד, עמדה בזה בכבוד. ולא... אבל אני חושב ש... אני מקווה שגם בארצות הברית וגם בכלל העולם יערכו עכשיו לקורונה 2, קורונה וירוס 2, כי זה החשש הגדול, לגל הגדול. נקווה שהוא לא יהיה בקרוב, נקווה שכמו הסארס שנעלם, גם זה יעלה מחיינו, אבל אסור להיות שאננים. ואין לדעת, אבל צריך לקחת. אגב, להערכתכם אנחנו נצליח לשמור על כללי הריחוק החברתי. האם יישאר משהו אחרי הקורונה עם לעמוד במרווחים בתור, כלומר... אני חושבת שכן, אני חושבת שאנשים למדו, תראו, עכשיו האחריות עוברת לגמרי לאזרחים. האחריות גם על שמירת מרחק, גם על היגיינה. אני חושבת שזה דורש קמפיין הסברתי טוב לכולם, כי אם כל ההקלות צריך לסגור, ואגב, אני לא אגיד מה היה מבוגר אחראי שגם דיבר על זה, צריך לשמור על הסבא והסבתא, למרות מסיבת העיתונאים של החגיגה. טוב, אני רוצה לדבר ולאחל מזל טוב לרב יאיר ולאשתו גאולה בייץ, שהם שליחי חב"ד בלימסול, חודש וחצי אחרי שהילד שלהם נולד ולא יכלו להעביר אותו שם בברית, הם הגיעו במטוס פרטי לנתב"ג, שם הגיע המוהל, הרב יוניק, ועשה להם ברית בנתב"ג והטיסו את הילד חזרה. מסירות נפש של אנשים שגם בתקופת הקורונה מוסרים את נפשם שם בשליחות. אני מצדיע לכם, מקנא בכם ואוהב אתכם. תהיו חזקים. הרב אליעזר נחום רבינוביץ', ראש ישיבת ההסדר במעלה אדומים, נפטר היום. דמות מורכבת, תלמיד חכם, עצום, אבדה עצומה. תלמידיו רושמים בפייסבוק, אם אני זוכר נכון, יש איזה אשטג מסילות לליבנו, דברים מדהימים, שווה לעקוב, עצוב נורא. אבדה פשוט גדולה. ביני דיבר ואמר את מה שרציתי להגיד, אז אני באמת מצטרפת לדברים שלך, ביני, ותודה רבה, ובאמת תנחומים. מה שכן, תראו, אנחנו נמצאים באמת באיזשהו משבר. התחלנו עם גל של הקלות, ועם ההקלות האחריות עכשיו עוברת לאזרחים, והכל נמצא בידיים שלנו. אנחנו מחויבים להמשיך גם לשמור מרחק, גם על היגיינה, גם להקפיד לשמור על סבא וסבתא. עדיין אנחנו יודעים שהאוכלוסייה המבוגרת נמצאת בסכנה. אז קחו את הזמן הזה, תוציאו את מה שהיה טוב מתוך המשבר הזה, ובעזרת השם נהיה מחוזקים גם לגל הבא. תגידו, מה איתי? אני לא קיבלתי שום תודה. אני מסיימת מחר 40 ימי מילואים. חברים, נא לעמוד. ביי, שר כאן. נא לעמוד. מצדיעים. מצדיעים. לסגן... כל הכבוד לליטל על העבודה בפיקוד העורף במילואים. לא, 40 ימים של מילואים, מחר מגיעים לסיומם. אני גם רוצה איזו תודה קטנה. מה יש? לא בורקסים, יותר טילונים. אתה יודעת, רוב האוכלוסייה השמינה בין 5-7 קילוגרמים. חברי הפאנל, תודה רבה לצבי טסר, עידית סילמן, ביני אשכנזי, תודה רבה, הייתם מצוינים. מיד אחרינו בועז גולני מהאולפן הפתוח, תודה לכם שצפיתם, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.